טוב, אז ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים, ושמחים שכולם פה, ויום רביעי, יום רביעי, אז לומדים תניא. אז איזה פרק אנחנו? פרק מ"ה. פרק מ"ה בתניא. מה? פרק שלכאורה צריכים להיות בביטול. מה? ונחנו מה? עוד יש דרך ישר לפני איש לעסוק בתורה ומצוות לשמן, הרי כל התכלית הוא ללמוד תורה לשמה. כל התכלית הוא ללמוד תורה לשמה. אז איך, וגם לעשות מצוות לשמן, בלי התייערות, בלי לרצות לכבוד וכל העניינים, בלי ישות. אז מה הדרך לעסוק בתורה ומצוות לשמן? זה על ידי מידתו של יעקב אבינו עליו השלום, שהיא מידת הרחמים לעורר במחשבתו תחילה רחמים רבים לפני השם על ניצוץ אלוקות המחיה נפשו, אשר ירד ממקורו חי החיים אין סוף ברוך הוא, המלא כל עלמין וסובב כל עלמין וכולה קמה כלא חשיב, ומתלבש במשחא דחביא. משחא דחביא זה אור הנחש, משחא זה אור, חביא זה נחש, הרחוק מאור פני המלך בתכלית ההרחק, כי העולם הזה הוא תכלית הקליפות הגסות כולה. אז שלב א', איך אדם יקיים תורה ומצוות לשמם? על ידי מידתו של יעקב אבינו. מה מידתו של יעקב אבינו? אברהם אבינו זה חסד, יצחק אבינו זה גבורה, יעקב אבינו זה רחמים. אז לעורר רחמים, לעורר רחמים איפה? במחשבה שלך. על מה תעורר רחמים? על עצמך. שאיך זה נשמה כל כך עצומה, שהיא חלק אלוקה ממה על ממש, הלכה והתלבשה בתוך משחא דחביא, משחא דחביא זה הגוף שלנו, אור הנחש, בגלל מה שקרה שם בבראשית, כן? שנחש בעל חווה והטיל בזוהמה. אז אנחנו, יש בנו את אור הנחש. אז מה צריכים לעשות? לעורר רחמים לפני השם יתברך. ריבונו של עולם, תרחם, תרחם על הנשמה הקדושה שלך, איפה היא נמצאת? בתוך אור הנחש. היא נמצאת בתוך אור הנחש, תרחם עליה. תרחם עליה. אז לעורר מידתו של יעקב אבינו עליו השלום, לעורר רחמים לפני השם יתברך, במחשבה, בדיבור, לעורר רחמים רבים לפני השם על ניצוץ אלוקות, על הניצוץ אלוקות שזה הנשמה שלך, שהתלבשה במשחא דחביא שלך. הניצוץ אלוקות המחיה נפשו אשר ירד ממקורו חי החיים, אור אין סוף, הנשמה הייתה קשורה, מאוחדת ומיוחדת עם הקדוש ברוך הוא, בלי שום הפרש, ופתאום היא צריכה להתמודד מול סטייקים, מול פיצות, מול צ'יפסים, בשאר עניינים. אז צריך לעורר, צריך לעורר, רחמנות לפני השם יתברך על הנשמה שירדה והתלבשה במשחא דחביא, באור הנפש, הגוף שלנו. שהנשמה ירדה ממקורו חי החיים, שמחיה את כל העולמות, הקדוש ברוך הוא, אין סוף ברוך הוא, המלא כל עלמין, סובב כל עלמין,
וכולה קמה כלא חשיב, ושם הנשמה הייתה נפלא מאוד, באור אלוקי, בלי שום תאוות. והתלבשה ונתלבש במשך דחביה, אור הנחש. והלבוש הזה הוא הרחוק מאור פני מלך בתכלית ההפק. כי הוא המסתיר על הקדוש ברוך הוא כפשוטו. כי העולם הזה הוא תכלית הקליפות הגסות חולה. ולא רק מזה שהנשמה ירדה והתלבשה בתוך המשך דחביה, אור הנחש, אלא נוסף לכל הצרות האלו, היא לא נמצאת בעולם שלה, עולם הנשמות. שם האור אלוקי מופלא, היא נמצאת פה. שמה זה פה? פה זה חושך כפול ומכופל. חושך כפול ומכופל, והרשעים גוברים בו. זה א', מה ב'? והיות ויש בתוכנו נפש בהמית, והנפש הבהמית הזאת מטרללת אותנו ומבלבלת אותנו ומציקה לנו, ואז מה היא עושה הנפש הבהמית? מחשבה, דיבור ומעשה שהם לא לפי הרצון של המלך. ובפרט שיזכור על כל מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו מיום היותו אשר לא טובים, אלא אמה, ומלך אסור ברעתים. כאילו המלך אסור, אסור בבית האסורים. נמצא בתוך הבית האסורים של מי? של המחשבות שלנו הלא טובות. אז מי זה המלך הזה? הנשמה, חלק אלוקא ממעלמא. אסור ברעתים, ברעיתי מוחה. יעקב חבל נחלתו, אז הנשמה היא חלק מחבל נחלתו של הקדוש ברוך הוא של יעקב אבינו, והיא שבויה בתוך בית הסוהר של המחשבות והדיבורים הלא טובים. כמשל, המושך בחבל, כולי בוסות גלות השכינה, כמו שמישהו מושך בחבל למטה, זה חבל מתנועניה למעלה. וזה יעקב חבל נחלתו, שכל הנשמות שלנו היו כמו אדם הראשון, תפיסות באדם הראשון, ככה כל הנשמות היו כלולות ביעקב אבינו. אז זה חבל נחלתו, שזה עד אבותינו הקדושים. אז כמה, כמה צריכים לעורר רחמים אצל השם יתברך, שירחם על הנשמה שלנו. וזה כתוב פסוק מפורש, ועל זה נאמר, וישוב אל השם וירחמהו. זאת אומרת, צריכים פה להוסיף על הרחמים, צריכים תשובה גם כן, כי כתוב וישוב אל השם. יש שתי בחינות של תשובה, אל השם ועד השם, אל עד. אל השם ועד השם. ישוב אל השם וירחמהו לעורר רחמים רבים, על מי? על שם השם השוכן איתנו, כדכתיב השוכן איתם בתוך תומתם, השם השם והנשמה שלהם. צריך לעורר רחמים על שם השם שנמצא יחד איתנו בתוך הקליפות הנוראיות. וכל עבירה זה בית סוהר נוראי. כל עבירה זה בית סוהר. בית סוהר למי? לנשמה. צריכים פשוט לעשות תשובה נוראית על כל המחשבות והדיבורים והמעשים שעשינו כל ימינו שלא להשם הם. כי זה גלות השכינה. ויש גלות השכינה הכללית שעם ישראל נמצא בגלות אצל האומות, ויש גלות השכינה הפרטית שהאדם נמצא בתוך הבית סוהר של העבירות הפרטיות שלו, והוא בכלל לא מבין כמה המקום מתונס. כי נשמה זה אלוקות, זה תאוראי, נשמה שנתת בי תאוראי. עכשיו הוא לקח את הנשמה התאורה הזאת, והוריד אותה למקום התינופה שזה הקליפות. וצריך לדעת בצורה הכי ברורה, האדם יכול להתייאש, ולהגיד, טוב, אז עשיתי כאלה עבירות,
אז איך אני, אז אין לי תקנה. אז התשובה על זה היא, יש לך תקנה, כי אין דבר העומד נגד התשובה. מה שהבן אדם עשה, יש תשובה על זה. על כל דבר יש תשובה. ותשובה מוציאה אותו מחושך לאור, ולא רק שמוציאה אותו מחושך לאור, אלא כמו שלמדנו. למה במקום שבעלי תשובה צדיקים גמורים אינם יכולים לעבוד? כי הצדיקים הם רק מגרשים את החושך על ידי המצוות שלהם. אבל הבעלי תשובה הופכים את החושך לאור. ונתנו דוגמה שאם מישהו, דוגמה אכל חזיר, חס ושלום, שעושה תשובה, עכשיו תן לו את כל הכסף שבעולם, הוא לא יאכל חזיר. נסה להכריח אותו לאכול חזיר, הוא לא יאכל חזיר. זאת אומרת שזו תשובה מאהבה. אז כשהוא עשה את העבירה שאכלת חזיר, נוצר מזה מלאך רע. זה די זה רע. זה המלאך שמתנקם בו על מה שהוא עשה. הוא זה שמעניש אותו. אבל כשהוא עושה תשובה ולא אוכל יותר חזיר, הוא מצטער. מה זה תשובה? תשובה זה וידוי, חרטה, קבלה לאבא, בקשת סליחה. אז אם הוא מצטער על מה שהוא עשה, והוא מקבל על עצמו שיותר לא עושה את זה, אז המלאך הזה הופך למלאך טוב. ויש לו מלאך שנוצר מחזיר עם תשובה. שום צדיק בעולם לא יכול להיות לו מלאך כזה. צדיקים לא אוכלים חזיר. אז אם אדם עומד בניסיון, ואיך אדם יודע שהתשובה שלו מקובלת, אם עוד פעם יגיע לו הניסיון, ויעמוד בו ולא ייקשן, דוגמה, אכל חזיר, ועכשיו באים החבר'ה ויושבים איתו ואומרים לו, בוא נעשה על האש ונאכל חזיר, לא יסכים, בשום אופן. בשום אופן, מה קרה לך, התחרפנת, לא מסכים. או כמו העניין של כשאדם טעה, והלך לעניין של סוטה, האישה הייתה סוטה, אז עכשיו יפול ידו עוד פעם הניסיון הזה, ולא יעשה את זה בשום אופן שבעולם. ישרפו אותו ולא יעשה את זה. בשום אופן שבעולם הוא לא יעשה את זה. אז ברגע שמגיע לה, הרמב״ם אומר, באותה אישה, באותו מקום, זה ברגע שעמד, אז התשובה שלו היא תשובה שלמה. ואם אדם מתחרט על מעשה, מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא בוכה, תרחם על הנשמה שלי, שהיא נמצאת בתוך הבית סוהר של העבירות שלי, תחוץ עליי, תרחם עליי, קבל אותי בתשובה, והוא מצטער בצער שאין שני לו על זה שהוא כן עבר פעם, או עבר מתישהו על רצון השם, אז זה תשובה. וידוי, לפני השם ידבח, מה עשית? מה השם ידבח, לא יודע מה עשית? יודע שהוא יודע, אבל רוצים שאתה תדע שהוא יודע. אז צריך לעשות וידוי, סלח לי, חטאתי, יביתי, פשעתי לפניך, אכלתי חזיר. מצטער מזה, ולא יהיה לעולם. זה בקשת סליחה, סלח לי, וחרטה, צריכים מאוד חרטה על הדבר הזה, וקבלה לאבא. זאת אומרת, אני לא עושה את זה לעולם, יהיה מה שיהיה. לא חוזר על זה. אז אלו, זה תשובה. וזה שאמר הכתוב וישק יעקב לרחל וישא את קולו ויבק, יעקב אבינו מייצג את מי? את כל הנשמות של עם ישראל. ורחל אמנו את מי? מייצגת את כנסת ישראל, שהיא מקור כל הנשמות. ויעקב אבינו במילת תורה העליונה זה רחמים, אז צריך לעורר רחמים על הנשמה שלי,
שנמצאת בתוך הבית סוהר של העבירות שלי. וזה מקום מתונס מאוד ומסריח מאוד, הרבה יותר מביוב. המקום של העבירות הוא מקום מסריח מאוד. ויעקב במידתו העליונה, שהיא מידת הרחמים שבאצילות, זאת אומרת תפארת שבאצילות, הוא המעורר רחמים רבים עליה. על מי? על כלל עם ישראל וכנסת ישראל, שהיא רחל, אל אמנו, ועליו באופן פרטי, על הנשמה הפרטית שלי, שהיא חלק מעם ישראל. והיסתה את קולו למעלה, למקור הרחמים העליונים, הנקרא אב הרחמים ומקורם. איזה מקום יותר גבוה, אב הרחמים או אב הרחמן? איזה מקום יותר גבוה, אב הרחמים או אב הרחמן? אז כדי לדעת התשובה, תסתכלו פה. אב הרחמים שווה מקור הרחמים. אז מי יותר גבוה לדעתכם? אב הרחמים או אב הרחמן? מי יותר גבוה? Anybody home? אב הרחמים, נכון. אב הרחמים זה מקור הרחמים העליונים, ואנחנו צריכים להמשיך משם רחמנות. איך? על ידי תשובה ותפילה. על ידי תשובה ותפילה, ואחרי זה על ידי תורה ומעשים טובים. כי איך הקדוש ברוך הוא רואה שאני רוצה להתקרב אליו? על ידי תורה ומעשים טובים. אב הרחמים יותר גרוע. רחמים, יש חסד, שזה אהבה, יש דין, שזה גבורה, ויש רחמים. את הדינים צריכים למתק על ידי החסדים. נכון, תשובה וצדקה ותפילה מעבירים את רוע הגזרה. אבל בכלל, כל הסיפור שפה זה עוד לפני שיש גזרה. צריכים לעשות תשובה עוד לפני שיש גזרה. נכון שתשובה אפשר לעשות גם אחרי שיש גזרה, אבל יותר טוב לעשות את התשובה לפני שיש גזרה. כי אחרי שיש גזרה זה קצת יותר אפשר, אבל זה יותר קשה. תשובה עוד דקה ותפילה מעבירים את רואה גזרה, אבל צריך להיות מאוד בעצם. צריך לעורר אצל הקדוש ברוך הוא את הרחמים העליונים, לא סתם הרחמים העליונים, אלא את מקור הרחמים, את השורש של הרחמים. זאת אומרת שזה מקום מאוד מאוד גבוה. בשביל להמשיך היות והרה על הנשמה שלי ולהוציא אותה מתוך הבית סוהר, זה שובר. כשעושים תשובה זה שובר את הבית סוהר של הסתרה אחרה והנשמה יוצאת משם. ויפק לעורר ולהמשיך משם רחמים רבים על כל הנשמות. כמובן, אדם צריך לכלול את עצמו בכלל עם ישראל. ועל מקור כנסת ישראל, מקור כנסת ישראל, כנסת ישראל זה מלכות האצילות, זה שכינה, וצריך לעורר רחמים עליה, להוציא אותה מהגלות הפרטית של כל אחד ואחד, ומהגלות הכללית של כלל עם ישראל, שעדיין לא נגאל בו. לעלותן מגלותן וליחדן בייחוד העליון אורן סוף ברוך הוא בפינת נשיקים, שהיא הידבקות רוחה ברוחה, רחלי השכינה, נכון. אז מה זה הידבקות רוחה ברוחה? זה תפילה בכוונה. הידבקות רוח ברוח זה תפילה בכוונה. כמו שכתוב, ישקני ב... בשיר השירים, ישקני מנשיקות פיו. מה, איזה התקשרות זאת? על ידי תפילה. אבל לא רק על ידי תפילה, על ידי תורה, על ידי מצוות.
דהיינו התקשרות דיבור האדם בדבר השם. מה זה דבר השם? זאת ההלכה. אתה רוצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך? תלמד שולחן ערוך. בשולחן ערוך כתוב בדיוק איך יהודי צריך להתנהג. וצריכים רוחה ברוחה, צריכים התדבקות רוחה ברוחה, צריכים גם כן מחשבה במחשבה. מחשבה שלך לדבק אותה במחשבה של הקדוש ברוך הוא. מה המחשבה של הקדוש ברוך הוא? תורה. כמה דברים הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנעשה? 248 רמ"ח מצוות עשה. כמה דברים הוא לא רוצה שנעשה? ש"ס, 365 מצוות לא תעשה. צריך לדבק, להתקשר, להתייחד, להתאחד, מחשבה במחשבה של הקדוש ברוך הוא, שזה התורה, ומעשה במעשה, שאלו המצוות, מעשה המצוות. שהוא מעשה המצוות, רואים כתוב פה מפורש, שהוא מעשה המצוות. ויש מצווה אחת שהיא יכולה להועיל לבן אדם הרבה מאוד בענייני התשובה ובענייני עבודת השם, וזהו הצדקה. בפרט מעשה הצדקה וחסד, מה ההבדל בין צדקה וחסד? צדקה זה למי שנזקק, נותן לו צדקה, אבל חסד, גמילות חסדים, זה יכול להיות גמילות חסדים, מישהו מת, ועושים הלוויה לגמילות חסדים. מישהו מת, וקוברים אותו בקבר ישראל. יש לי חבר שהיה, הוא נולד במרוקו, והערבים שם הרגו את אבא שלו, ועד היום הוא לא הגיע לקבר ישראל, כי לא יודעים איפה הוא. אז זאת אומרת, זה חסד עצום. האדמו"ר מצטנץ קלוזנבורג, שהיה בשואה, בסוף השואה יכל לנוח מהמלחמה האיומה, ושהוא היה באושוויץ, אבל היו מלא גופות. הוא ביקש מהצבא האמריקאי ג'יפ עם חייל, והוא בעצמו הלך והביא אותם לקבר ישראל. אסף גופות וקבר אותם. אז זה לא צדקה, זה חסד. לא הוציא גרוש אחד מהכיס שלו, הוא עשה חסד עם המתים. וחסד לא חייבים לעשות עם המתים. כמו אותו סיפור שסיפרנו לכם הרבה פעמים, שהייתה גברת אחת שהבעל שלה היה בבית סוהר, הוא היה יורד עליה ואומר לה מילים שלא כתובות במילות. אז ברחוב הן מדוברות. והיא הייתה נפגעת עד עמקי נשמתה, אז היא פעם צלצלה לרב אחד, יותר מפעם אחת. אז היא צלצלה לרב אחד, וחצי שעה היא דיברה. והוא לא אמר כלום, שמע אותה. בסוף החצי שעה היא אומרת לו, תודה רבה לך שעשית לי שלום בית. הוא לא אמר כלום. אלא מה? כולי אוזן. זאת אומרת, כל המציאות שלך היא עכשיו אוזן לנזקק. כל המציאות שלך היא אוזן לנזקק. אז איך קוראים לזה? זה לא צדקה, זה חסד. זה חסד. עכשיו, אתה לא מכוון לשום דבר, היא לא משלמת לך, היא לא מעללת אותך, לא. לכאורה תחשוב שזה בזבוז של זמן של לימוד תורה, לא. עולם חסד ייבנה כתוב. אם מישהו זקוק באותו רגע שמישהו ישמע אותו, אז שומעים. כמובן צריכים לנתב את זה שלא יגידו כל מיני דברים שאסור לשמוע. יש דברים שאסור לשמוע, אסור לשמוע לשון הרע, אסור לשמוע עניינים של עריות. צריכים לנתב את זה. מה זה חסד? חסד זה זרוע ימינה, זרוע ימין. מה כתוב שם בשיר השירים? בימינו תחבקני. מה זה ימינו תחבקני? ימינו תחבקני זה מעשה הצדקה וחסד שאתה עושה עם יהודים אחרים. הימין שלך, הנשמה שלך, מחבקת את היהודי השני. חסד דרוע ימינה, חסד דרוע ימין, והקדוש ברוך הוא מחבק אותך.
כי הכל אצל הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה. אז אם אתה עושה חסד, אז הקדוש ברוך הוא עושה איתך חסד. ואם אתה עושה צדקה, הקדוש ברוך הוא עושה איתך צדקה. הכל זה מידה כנגד מידה. לכן מי שעושה רע, הוא חושב שעכשיו הוא הבוס של העולם. הנה, הצלחתי לעשות רע, לרמות, להרוויח, לעשות, לבנות על חשבונו של הזולת, להתקדם בדרגות על ידי שאני מטפס על הראש של השני, בצבא, במשטרה, בכבאות, כל מקום שיש בו דרגות. כמה זמן זה נכון? זמני מאוד. למה? כי מי שחופר בור, בסופו של דבר מי נופל לבור הזה? מי נופל לבור שהוא חפר? מי שחפר נופל לבור שהוא חפר לחבר שלו. אז זה לא תמיד קורה שנייה אחרי, לפעמים זה קורה הרבה מאוד זמן אחרי שזה קרה. לפעמים זה קורה הרבה מאוד זמן אחרי שזה קרה. ואז הבן אדם שחפר את הבור הוא בכלל לא מקשר שלפני 20 שנה הוא פגע במישהו ולא מבין את זה בכלל. וסיפור שאני מכיר את הסיפור הזה כבר 40 שנה, סיפור אמיתי, היה אחד בשוק הקרמל, אתם זוכרים את המוזניים שהיו פעם? לא כמו היום, משקל חשמלי תסם, כותב לך, אתה מתקתק, כותב לך גם את המחיר כבר, את המחיר הסופי. היה מוזניים משקולת. צד אחד שמים את מה שאתה קונה, צד שני שמים אבן. מה הבעיה באבנים ברזל, חתיכת ברזל כזה, היה משקולות, זוכרים את המשקולות האלה? אז הוא, הגמרא כבר אומרת את זה לפני 2000 שנה, שהקדוש ברוך הוא נפרע ממי ששם את המשקולות שלו במלח. מה זה במלח? שהמלח אוכל את הברזל וזה יורד, זה המשקולת. אז הוא הוריד דוגמה 100 גרם. הוא הוריד 100 גרם מהמשקולת, זאת אומרת שהוא מרוויח עוד 10% על כל מלפפון וכל הגווניה שהוא מוכר, נכון? ובמשך שנים עשה מיליונים, חוץ ממה שהוא לא דיווח על הכל למס הכנסה, עשה מיליונים. עכשיו יום אחד הוא מתחיל להרגיש גירודים ברגל, גירודים ברגל. הוא הולך לרופא, והרופא אומר לו מיד לחדר מיון. מגיע לחדר מיון, בודקים אותו, אומרים לו עכשיו לקרות את הרגל לפני שזה יתפשט. יש נמק. טוב, אין לו ברירה, עובר ניתוח, מורידים לו את הרגל, ועכשיו הוא צריך להיות כמה חודשים בבית רפואה ובשיקום. בינתיים מה הוא חינך את אשתו ואת הילדים שלו? שמורידים 10% מהמשקולת. אז כל אחד התחיל, כשאבא איננו, להוריד 10% מהמשקולת. זה לוקח את האוטו, זה לוקח בית זה, הוא לוקח בית אחר. קיצור, מקצצים. הוא מגיע הביתה, פתאום הוא רואה שהצטמצם לו הנכסים. לא מספיק שאיבד רגל, גם הנכסים שלו נחרטו. והוא מתעצבן על אשתו ועל הילדים שלו וכו' וכו'. עובר עוד איזה זמן, פתאום ברגל השנייה מרגיש גירודי. הולך לרופא, והרופא אומר לו, מיד למיון. הולך למיון, אמבולנס, הרופאים בודקים אותו, אומרים, אין מה לעשות, צריכים לכרות את הרגל השנייה. ואז הוא כורתים לו את הרגל השנייה, והוא חודשים בבית רפואה, ומה אשתו והילדים עושים, ומה שנשאר מהרגל הראשונה, עכשיו ברגל השנייה, אז מחלקים שלל ביניהם,
ואין לו כלום יותר, מכל המיליונים שהיה לו, אין לו כלום. הוא היה מסתובב על כיסא גלגלים בבית רפואה ומבקש, אתה יכול בלי רגליים, אתה יכול לתת לי סיגריה, אתה יכול לתת לי סיגריה. אז אתם חושבים שזה חידוש? אז בואו נספר לכם סיפור מזמן הבעל שם טוב הקדוש, שזה היה לפני 300 שנה. הרופא אומר לאשתו, אני לא יכול יותר לסבול את מה שהחלבן כל פעם מרמה אותי. אני קונה ממנו קילו חלב, ואני בודק כשזה מגיע, ואני רואה שזה רק 900 גרם. אז אמרתי, אולי זה טעות. אז כל פעם שאני קונה ממנו קילו חלב, אז אני בודק, ואני רואה שזה רק 900 גרם. זה אומר, אני לא יכול לשתוק יותר, אין לי ברירה, אלא לפנות לפריץ. אתם יודעים שהפריץ בזמנם היה גוזר נפשות, ואין מי שיגיד לו. אם הוא קבע שמישהו הורגים אותו, אז הורגים אותו, לא שואלים שאלות. הפריץ קובע, אין שאלות. אין שאלות. טוב, אז הפריץ קורא לו, הוא אומר לו, מה אתה עושה? אתה במקום קילו חלב, וגם הפריץ קונה ממנו, זאת אומרת שגם את הפריץ הוא מרבה. הוא אומר לו, אתה במקום קילו חלב, אתה מוכר 900 גרם? אם אני אבדוק ויגלה שזה אמת, אני פשוט הורג אותך, ומגרש את המשפחה שלך. אז החלבן מתנצל לפני הפריץ, ואומר לו, תשמע, כבוד הפריץ, אני אדם מאוד עני, ואין לי משקולת, אין לי מאזניים. אז איך אני קובע כמה זה קילו, אם אין לי מאזניים? אני קונה את הלחם מהאופה, זה שטבע אותו לדין, והלחם שלו הוא קילו. אז אני לוקח שני חוטים, בצד ומקל, בצד הזה אני שם את הלחם שזה קילו, ובצד הזה אני שם את החלב שזה קילו, אז אני מוכר קילו. הבנו? הבנו או לא הבנו? לחסד רואה ימינה ובחינת חיבוק, ממש כמו שכתוב בימינות חפקני. ועסק התורה בדיבור מחשבת העיון הם בחינת נשיקין. אז יש כמה בחינות של נשיקה. נשיקה אחת, כן. על ראש הגנב בוער הזנב או בוער הלחם של 900 גרם. אז יש כמה בחינות של נשיקין. אחד זה התפילה, שתיים זה התורה בדיבור מחשבת העיון. מה זה העיון? ללמוד תורה על מנת להבין אותה, לא ללמוד תורה. זוהר ותהילים אפשר להגיד בלי, זוהר הקדוש אפשר להגיד בלי שמבינים, אבל כל היתר צריך עיון. אין בבחינת נשיקין ממש, זאת אומרת כאילו מנשקים את התורה שאנחנו לומדים. והנה על ידי זה יכול לבוא לבחינת אהבה רבה, כי אם הוא באמת מתקשר ומתאחד ומתייחד עם התורה במחשבה דיבור ומעשה ועם המצוות, אז על ידי זה הוא יבוא לאהבה רבה. יהיה לו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על זה שנתן לנו את המצוות. וזה יבוא לא רק בסתר, זה יבוא בהתגלות ליבו, כתכתיב לי יעקב אשר פדה את אברהם. אברהם זה מידת החסד, ומי פודה אותה? זה שמעוררים יעקב, שהוא מידת הרחמים, שמעוררים רחמים רבים על הנפש שלנו, על הנשמה שלנו, שהתלבשה במשחת דחביה באור הנפש.
טוב, עד כאן פרק מ"ה, הפרק הבא זה יהיה פרק מ"ו, אבל פה יש משהו לדבר בעניין הזה. עכשיו, איך אנחנו, הרי כתוב פה שאנחנו מקיימים מצוות, אנחנו מקיימים מצוות באופן של לשמן, זה פרק מ"ה, אומר את זה בתחילתו. מה זה מצווה לשמה? כמה הדברים במצווה לשמה? דבר ראשון, מצווה לשמה, למה אני מקיים את המצווה הזאת? כי השם ציווה. עכשיו, אני צריך לקיים את זה במחשבה, דיבור ומעשה. ובלי שום פניות, לא שיקראו לי רב, ולא ש מישהו יהיה בריא, אני עושה את המצוות כי השם ציווה. ולהתכוון לזה. עכשיו, ידוע לנו שכשאדם עושה עבירה, אז הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. מי שעושה עבירה, אז הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא, לא משנה איזה עבירה, אם זה לשון הרע, או אם זה שקר, או אם זה כעס, כל עבירה נפרדים מהקדוש ברוך הוא. אבל היות ואף אחד לא רוצה להיפרד מהקדוש ברוך הוא. אז לכן צריכים לראות שכל מעשינו יהיו לשם שמיים. ופה אני אתן דוגמה בעניין של שלום בית. בעניין של שלום בית. למשל, יש מצב שהבעל פגע באשתו, למרות שאם היא נפגעה, זאת אומרת שהיא לא הייתה בשיעורים. ואם היא הייתה בשיעורים, היא לא מקיימת בשיעורים, או שהיא מקיימת באופן חלקי לגמרי. איזה מין ביטול זה אם נפגעת. עכשיו, איזה נשק האישה יכולה לפעול נגד בעלה? היא יכולה לעשות שהיא לא תלך לשמור טהרת המשפחה, היא לא תלך לטבול. מותר לעשות דבר כזה? איך נקראת אישה שעושה דבר כזה ברמב״ם? איך נקראת אישה שבהלכה, לא בחסידות, איך נקראת אישה מורדת? נקראת מורדת. ועל דבר כזה יכולה לתת, להוציא אותה יכולים להוציא אותה, לגרש אותה, בלי כתובה, בלי לתת לה פיצויים, בלי כתובה. אם אישה היא מורדת, זה בלי כתובה. לכן, ברגע שאישה היא מורדת, או אפילו רק עושה את הפעולה הזאת של איום על הבעל בדברים האלה, אז היא עוברת על רצון השם יתברך. גוברת על רצון השם יתברך. איפה כל החסידים? אז מה לעשות? אז מה? אבל הוא פגע בה. ובאמת כתוב שלפני ש... וכולי, הוא צריך לפייס. כמו התרנגול. מי שמבין, מבין, ואני לא מסביר מעבר לזה. שהתרנגול אומר לתרנגולת, אני אקנה לך ירושלים של זהב. ירושלים של זהב זה תכשיט מאוד יקר. ואז וכולי, ואז היא אומרת לנו, איפה הירושלים של זהב? אז הוא אומר, מה אני אעשה שאין לי כסף לקרוא? זה מה שחז"ל מביאים לנו את הדוגמה. אבל איך שלא יהיה, זה בגמרא כתוב. אז איך שלא יהיה, גם אם מישהי נפגע ממנו, אז הקדוש ברוך הוא נתן בינה יתרה באישה. שבי איתו, דברי איתו, ובזה אנחנו כבר דיברנו מזה באחד השיעורים, ואנחנו חוזרים על זה עוד פעם. אם הבעל והאישה מוכרחים לריב, וזה לא משנה אם האישה התחילה או הבעל התחיל, כי זה, כשרבים זה לא משנה מי התחיל. אז אם אתם מוכרחים לריב, אין ברירה, עכשיו חייבים לריב. טוב, אז תריבו. אבל איפה תריבו? או בחדר האטום, תסגרו את החדר האטום, בכל הכיוונים, ותריבו כי אי אפשר ואסור בכלל לריב לפני הילדים. אין דבר כזה לריב לפני הילדים. אין כזאת מצב. זה פשוט גומר על הילדים. יש אין סוף סיפורים בעניין הזה. שרבים לפני הילדים, ואז הילדים, אבל הוא התחיל, אבל היא התחילה. אין התחיל. אתם רוצים לריב, לא יכולים להתאפק. בסדר, לכו לחדר האטום, תריבו.
עכשיו, אם זה בחדר האטום, נגיד, יש לו עיגול כזה למעלה, שהוא פתוח בשביל האוויר, אז הילדים יכולים לשמוע שם את השאגות. אז מה תעשו? תקנו גזייה, ותיסעו ליער, ותפתחו, כן, גם השכנים שלהם, ותפתחו שולחן, ואז לכו ותעשו קפה על הגזייה, ועד שהקפה ירתח, ועוגה עם קרם ודובדבן, עד שהקפה ירתח, תצעקו אחד על השני שם ביער, בסדר, אחרי זה בואו שבו בפיקניק, ותשלימו. ועוד עצה, את זה כבר אמרתי פעם, מזמן, עוד עצה, הרי הריב הראשון שאחרי החתונה והריב עכשיו, אחרי 770 שנה, זה בדיוק אותו ריב, נכון? אז זה אותו ריב, רק זה אותה גברת בשינוי הדרך. היא אומרת, אולי, בואו, אולי, אולי, א', ב', ג', ד', אותו ריב. אז העצה המאוד פשוטה היא שאני מרשה לכם פעם אחת לריב באמת. זאת אומרת, תקבעו איזה יום שאתם רגועים והכל, ותחליטו שהיום רבים, אבל לא לפני הילדים, אבל מה, תכינו שני טייפים, שני טייפ, טייפ ריקורד, הקלטות. עכשיו, נגיד תקבעו שהאישה תתחיל, אז היא תגיד, אתה תקליט אותה. אחרי זה הוא יגיד, היא תקליט אותו. וככה, גמרו לריב, יופי. עכשיו, עברו כמה ימים, הם שוב פעם צריכים לריב. הוא הליב אותה, היא הליבה אותו, הם שוב צריכים לריב. לא, אבל את זה אני כבר לא מרשה לכם לריב. מה תעשו? קחו את הטייפים לחדר האטום ותפעילו. אז הטייפ יגיד, אז הנה, את אומרת, הרי הטייפ אומר בדיוק מה שאמרת, כן? ועכשיו הוא יפעיל את הטייפ שלו, אבל אתה שותק והיא שותקת. רק הטייפים מדברים. ואז הטייפ אומר לה, ואז היא עכשיו תורה, אז עכשיו הטייפ שלה אומר לא, עד שנגמר הריב, ואז הולכים לחדר אוכל, ומכינים כוס קפה, עם עוגה וקצפת ודובדבן. נו, מה אתם אומרים על הרעיונות האלה? אז כל אחד עכשיו צריך להחליט בהחלטה מוחלטת שלפני הילדים הוא לא רב. יהיה מה שיהיה. יהיה מה שיהיה. הבעל יגיד לך את הדברים הכי גרועים שבעולם. הבעל יגיד לך שאת שיעית או שאת סונית. לפני הילדים לא רבים. אל תדאג. עוד מעט. אז לכן, לפני הילדים לא רבים. הרי הבאתם ילדים טהורים, למה לקלקל אותם? למה לקלקל אותם? וזה הורס להם את הנשמה, תדעו לכם. כשילדים שומעים את ההורים רבים, זה גומר עליהם. פשוט גומר עליהם. עכשיו, העצה יותר טובה מכל העצות האלה שאמרנו טייפ וקפה ועוגה עם קצפת ודובדבן, העצה הכי טובה היא זה חסידות. אתה עושה חשבון, אפילו הבעל שלי פתאום השתגע ואני התחיל להגיד לי מילים והוא פוגע בי. מה, אני רוצה להיפרד מהקדוש ברוך הוא? מי שעושה עבירה הוא לא ביהדותו עד שהוא לא עושה תשובה. לא ביהדותו. הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. אז מה, אני רוצה להיפרד מהקדוש ברוך הוא? אז היום, אני לא רוצה להיפרד מהקדוש ברוך הוא, אבל אני עובדת על עמידת ההשתבות, שהבעל יגיד מה שהוא רוצה שיגיד. אני לא מגיבה. ובפרט שלומדים את החסידות, אז אנחנו צריכים לעבוד על הפיתול שלנו ועל הנבה שלנו. בסופו של דבר, הבעל עושה לנו טובה עכשיו. הוא עושה לנו טובה.
אז לא להגיע למצב של מורדת, חס ושלום. שאף אחד לא יגיע למצב של מורדת. אבל הוא פגע בי. נו, תהיה לצד. ותשתמשי בבינה היתרה, שהוא יבין שהוא פגע בך, ושהוא לא יעשה את זה עוד פעם. וגם תעבדי על הביטול שלך, גם תעבדי על הביטול שלך, ולא תתרשמי מהעולם. וכן תהיה לנו. טוב, גם הגענו לזמן וגם סיימנו את הפרק. אז נעבור לברכות. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ברחם, אב הרחמים, מה שלמדנו בפרק הזה, ואב הרחמן, שלח לנו משיח צדקנו, להיגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו. וישחרר בשנייה זו את כל החטופים בריאים ושלמים לביתם לשלום. בריאים בנפשם, בריאים בגופם. בשביל שיהיה התגדל והתקדש מרבה. ויחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם לשלום. ושום יהודי לא ייפגע מאויבים. הקדוש ברוך הוא ישמיד את כל אויבי ישראל, כמו שהיה בזמן חזקיהו המלך. מלאך אחד ישמיד את כל צבא עם. וכולנו נזכה למשיח צדקנו בפועל ממש, על פי הדעת של הרבה, לתחיית המתים ביחד עם ביאת משיח. וכל מי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו. וכל מי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לו. מי שיש לו ילדים, שיהיה לו נחת חסידית מהילדים. וכל מי שנשוי, שיהיה לו שלום בית מושלם, בלי טייפים ובלי קפה ועוגה עם קצפת ודבדבן. אפשר קפה עם קצפת ודובדבן, לצאת ליער, בלי לריב, לפיקניק, לטיול. וכולם יהיו עשירים, וכולם יהיו בריאים. וכל מי שזקוק לישועות פרטיות, הקדוש ברוך הוא ייתן לו ישועות הפרטיות האלה. ושכל הברכות של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל יהיו באופן של והריקותי לכם ברכה עד בלי די, עד שאיבלו שפתותיכם מלא מרדי, והכל יהיה בשפע ובהרחבה, וכל העוברות תזכנה ללדת בקלות, כמו תרנגולת. וכל הברכות הפרטיות שכל אחד ואחד זקוק שהקדוש ברוך הוא ייתן לו אותם, ושכל אחד מאחד מאיתנו יזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלו, בלי טיטולים, בלי פיליפינים ובלי כיסאות גלגלים. וכל המברך יבורך בכפלי כפליים. אמן ואמן על הברכות שלכם, ליל מנוחה וחלומות חסידיים.